זה עולה? כן, כולם רואים? אני לא רואה. בינתיים רואים, אדם has started screen sharing. הייתם מצפים שאחרי ימים שלמים בזום, עכשיו הנה, עלה. הגיע. עלה. רק צריך טיפה לגלול למטה, 137 אנחנו נתחיל עכשיו. 137, אפרים קורא. כן. Auf ihr Lippel spielt der Schmeichel und die Augen ihre Glanzen und sie bett sich weiter, sie will sicher sein im Ganzen. Auf ihr Lippel spielt der Schmeichel, על השפתיים של המנגן החיוך. אני מתרגם מילולית. רגע, כאן משחק. במובן... משחק, כן. משחק חיוך, זה נכון. נכון שביידיש זה גם מנגן וגם משחק, תלוי בהקשר, כן. נכון. Und die Augen ihre Glanzen, והעיניים שלה בורקות. כן. Und sie bett sich weiter, והיא מבקשת יותר רחוק, יותר קדימה הכוונה, weiter, קדימה. וייטר זאת אומרת, תישבע על דברים עוד יותר יקרים. עוד יותר יקרים, נכון. עוד יותר קדימה, יותר רחוק. כן. Sie will sicher sein im Ganzen. היא רוצה להיות בטוחה לגמרי. אוקיי, אז כאן מרי ממלאת את התפקיד של הפיתוי של לילית והשטן, כן, הכינו למוניש. עכשיו נראה לאן הוא מגיע. הבית הבא. רגע. כן. Weil הבוחר kann verführen, kann vergessen, hat sie Moira. Und schwört ihr beim Paroches, bei dem Keter, bei dem Teure. שורה ראשונה. weil הבוחר כן פרפירן, כי הבחור יכול לטעות בדרך, או... לא. קודם כל, לא הבחור, אתם חייבים לשים לב למילים הקטנות. הבוחר, לא דר בוחר. נכון. מרי דורשת יותר ויותר שבועות על דברים יקרים מעבר למשפחה ולאבא ולאמא. למה? וייל הבוחר, מכיוון שבחור, לא הבחור, אלא בחור כלשהו, זה טבעם של בחורים, כן פרפיר. איך בנוי המילה פרפיר? פיר זה להנהיג, להוביל. נכון. פרפיר, הפרפיקס פר, גורם שהפעולה תיעשה באופן מרחיק לכת, זאת אומרת להטעות, כן? להטעות, מכיוון שבחור יכול להטעות, היום הוא נשבע על האמא ועל האבא, ומחר הוא עוזב אותה. אוקיי. כן, פרגסן, הודזי מוירה, הוא יכול לשכוח אם מפחדת, חוששת. כן. Und schwört ihr beim Paroches, והוא נשבע לה בפרוכת של ארון הקודש. פרוכת של ארון הקודש. זאת אומרת, פרץ מעלה את רמת השבועות לדרגות יותר גבוהות. מהמשפחה מגיעים לארון הקודש, לפרוכת. על מה עוד הוא נשבע? ביידם קטר, ביידם טוירה, בקטר. ביידם קטר, קטר התורה ששמים בבית כנסת על התורה קטר. כן, בתורה. מתחיל בפרוכת, עובר לקטר על התורה ומגיע לתורה. לתורה עצמה. שם זה לא הסוף. הלאה. זהו, הפסקה הבאה. Und sie bett sich, Echer, sie will sicher sein im Ganzen. Und sie kischuft mit ihr Atem und die Augen glänzen.
כן. unzibet sich hecher, והיא מבקשת יותר גבוה, יותר גבוה. לא, לא, רגע. כשאני אומר לא, זה לא נכון שאתה... אני לא אומר שאתה לא צודק, אבל צריך לדייק יותר. זי בית זיך. איך תתרגם? בית מבקשת. רגע, אם היה כתוב זי בית, אז היא מבקשת. אבל הביטוי זי בית זיך היא מתחננת. אוקיי. היא מתחננת, אוקיי. זה יותר חזק כזה. אחר, יותר גבוה, sie will sicher sein, im Ganzen. היא רוצה להיות בטוחה לגמרי. כן. Und sie kischt mit ihr Atem, והיא מחשבת בנשימה שלה, כן. und die Augen blitzen, glänzen, והעיניים בורקות, מבריקות, נוצצות, כן. משהו כזה. כן. עכשיו, תתארו לעצמכם, אני הבטחתי לכם, שאם תמצאו לנו אנימטור ונקים חברת סטארט-אפ, נתעשר, תשארו בלבכם, בעיני רוחכם, את הסצנה הזאת, עם הבתים האלה, איך שהיא מביאה אותו להישבע באבא, באמא ובסוף בספר התורה, ולא יודעים בהמשך הוא גם נשבע באלוהים. בואו נראה את הבית הבא. טוב, בית הבא יש רק 2 שורות, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אולי... נראה. כן, 2 שורות שיש פה ככה, זה ergreift als Echer, hat Gottes Namen ausgerufen. זהו. עכשיו, לא הבנתי את המילה השנייה אחרי און. ergreift. גרייפט בדיוק או מה שאני גרייפט? שאלתי. בדיוק כן, מה שאני גרייפט. שאלתי. נכון. על ה... גרייפט, להדיר. מחזיק... לא, קודם כל, הכתיב. ג' ר' י' מה? פסק צבא יודן, פי וטט. אוקיי, מה זה גרייפט. גרייפט? המילון שלי אומר שזה התנפלות. לא במקרה הזה. זה נהדר מהמילון שלי. כן. בלה, את תהית, מה זה? כן, כשהבאתי את המושגים מהסיפור של נדיר, היה שם גרייפן. תגידי, עכשיו את יכולה לנצל עוד שאלה, בגלל שזה קשור לבעיה שלנו. איך כתוב בהקשר שם אצל נדיר? רק שנייה. זה גם להבין. אתה מתקרב. זה היה Was ist schädlich vermogen und sie greift on das Herz. לא, שם גרייפטון זה מתקיף. זה נכון, אבל פה זה משהו אחר. אמר שלמה, איך אמרת שלמה? אמרתי שזה להבין. להבין. יותר מדויק, זה בכיוון. גם לתפוש. אתה מתקרב עוד יותר. עכשיו. אני מסתמך על מילון של דוקטור דומינסקי, המילון אונליין. יפה. עכשיו, הבעיה של מילונים, כמו שאני אומר תמיד, שהם מסבירים מילה במילה, אבל בלי הקשרים. אני שואל את כולכם, אני מנסה לקרב אתכם בלי להגיד ממש את הפתרון שאני רוצה לתת. מה זה המושג, מי שיודע שיגיד, מה זה המושג ביידיש המילה בגריף? בגריף. אתם יודעים, ביידיש יומיומית, בשוק, בבית, לא משתמשים בזה. בגריף זה מושג. הרות נשתקעים בגריף, אין לו מושג על זה. בגריף. עכשיו, הבגריף בנוי מהשורש ג' ר' י' פ', גריף או גרייפן, והפרפיקס בא. אמרנו שהפרפיקס בא, אומר שהפעולה של הפועל חלה על כל היחידה שהפעולה חלה עליה. בגרייפן, או שם עצם מבגרייפן, בגריפן, מושגים. בגרייפן זה להשיג בשכל
ולהבין תופעה או מילה או סיטואציה מסוימת. וכאן, תחזור אפרים על השורה. סליחה, זהו, הייתי במיוט, כן, כן. ergreift als Echer. זהו, ergreift, והוא משיג בשכל מה שהיא מבקשת ממנו, והוא עולה מעלה. מכיוון שכדי להישבע באלוהים, כמו שבשורה הבאה, אתה צריך בשכל להבין מה היא דורשת. מה זה יותר גבוה? מה יש יותר גבוה מהתורה? אלוהים. שורה הבאה. יהודית עכשיו הצטרפה גם כן. מי? יהודית. שלום לכולם. יהודית, שלום יהודית. שלום יהודית. שלום. גם אנה פה. אז אנחנו ממש ברגע דרמטי ביותר, כאשר מוניש, על פי שלוחת השטן ולילית, זאת מרי, היא מביאה אותו להישבע אהבה, לא רק בשם האבא והאמא, ולא בשם הפרוכת של ארון הקודש, ולא בשם הכתר של התורה, ולא רק בשם התורה, אלא בשם אלוהים. ובזה הוא עובר על הדיבר הראשון שלו, זאת אומרת או השני שלא תישא את שם אלוהים לשווא. אתה לא נשבע בשם אלוהים על אהבה לאישה, כן? השורה השנייה הזאת, אפרים? כן, השורה השנייה, הוט גוטס נומן אויס גרופן. זהו. השם של אלוהים נקרא, כן. כן, והוא, איך אומרים, הוא אמר בקול את שמו של אלוהים כמי שהדבר הכי גבוה שבו הוא נשבע לאהוב את מרי. זה נגמר פה, יש עוד עם גרויפן. מה? אויס גרופן. רופן זה ממילה לקרוא. רופן is to call. נכון, אויס גרופן זה נקרא. אויס רופן זה to exclaim. איך אומרים exclaim בעברית? הוא מצהיר, כן, בקול. הוא מזכיר את אלוהים בקול. אויס רופן, כמו שבבית הכנסת, כשמעלים מישהו לעלייה לתורה, אומרים אויס רופן. לקרוא לו לעלות לתורה. אויס רופן זה נגיד אם אני בא להפגנה ואומר בי, אני בקול, כן, צועק את מה שאני רוצה להשמיע. אוקיי. האויסרוף זה exclamation. עוד בית, אפרים? כן. Von dem Himmel knallt a Donner. Von Gehirnen, von dem Tiefen, a Gelächter, a Geruder, und von Schwebel jogt a Reach, und flieht schon pod Konvoyes, auf a Bezel... pod קונבויים, קצת קשה לראות פה, אוקיי. כן. אויף הבזם אין דר איך. לא הבנתי פה הכל. אויף הבזם אין דר... היי, יוד יוד חב סופית. היי, גובה, כן. איך, כן. שורה ראשונה. כן. פונם הימל קנלט אדונר. מתחת לשמיים רועם הרעם. מתחת, פון. מהשמיים, נכון. מכיוון השמיים, רועם הרעם. רועם רעם, לא הרעם, אלא אדונר. זה לא מיודע. אוקיי, אז מן השמיים רועם רעם. רגע, קנל זה רועם או קנל זה משנן? לא כתוב קנל. אתה לא מבדיל בין עין לאלף. קנל זה הרעש שהשוט עושה כאשר הוא מצליף במישהו. אבל גם לגבי רעם, הבום הזה ששומעים, זה הקנל. זה מין רעש של יריעה, זה רעש של התפוצצות. אז מן השמיים רועם רעם. שורה הבאה. פון גהינם, פון טיפן, מגיהינום העמוק, מגיהינום מהעמוק. הכוונה היא, אבל זה... פון גנם דטיפן, מהגיהינום העמוק, כן?
הגילכטר, הגירודר, צחוק, מהומה. נכון, זאת אומרת, צלילית והשטן חוגגים, הם ניצחו. הוא עבר על אחד הדיברות של התורה. הלאה? פון שובל יוגט הריח, אני לא יודע מה זה שובל. שובל זה מה שהיה לנו, איפה היה לנו שובל? אני מתבלבל עם פיינר כנראה. שובל זה גופרית. שובל זה גופרית. ומגופרית יוגט הריח. ובלח זה גפרורים, נכון? נכון, שהם עשויים מגופרית. מפוספורוס. אז מגופרית יוגט הריח. רודף הריח בצורה מילולית, רודף נושב. ריח. ואיפה היה גופרית בתורה, כאשר סדום ועמורה התהפכו, אז מן השמיים, כן, המטירו גופרית ואש. זאת אומרת, יש לנו פה קטקליזם, מהפכה, סדר העולם מתהפך. הלאה? פליט שוין פוד קונבויים. כן. אם אני מבין נכון, המילה האחרונה היא רוסית, והוא כבר... קונבויים, נכון. קונבויים אתה מכיר. כן. תתחיל בהתחלה. הוא נער, מי זה ער? מי זה ער? מוניש. כן, אבל זה הוא. מי? הגיבור, מוניש. אנחנו לא יודעים, אנחנו נראה בהמשך. לא מוסבר כאן מי כבר עף פוד קונבויים. מה זה פוד קונבויים, אפרים? קונבוי זה חיילים או שוטרים שמלווים מישהו לבית סוהר או משהו כזה. כן, אבל מה זה פוד? מתחת ל... פוד זה מתחת, אבל זה ביטוי. קונבוי. זאת אומרת, והוא כבר עף מתחנה לתחנה. כן? כן. אויף הבזם אין דר איך. רגע, על... מטאטא. על המטאטא בגובה, הבנתי. בגבהים, כן, אין דר איך בגבהים. הלאה? אויפנברג ערערת דורטן, איזה לבן, הגפילדר, סיז הבעל... גפילדר, אוקיי. סיז הבעל דורט, אין דר טייבה, una schrecklicher, הווילדר, על הר ערערת שם, יש חיים, גם כן מהומה, גפילדר לדעתי זה משהו כמו... גפילדר, תקרא את השורה. איזה לבן, הגפילדר. לא, קודם, השורה הקודמת. כן, אויפנברג, ערערת דורטן, איזה לבן, על הר ערערת שם. זאת אומרת, בתיבה איפה שנילית והשטן חיים. נדמה לי שבפואמה הקודם זה היה מקום מצב, כן? הגפילדר, הלבן הגפילדר. יש שם חיים מהומה. כן, הלבן עושים חיים, זאת אומרת חוגגים, הגפילדר רעש של מסיבה. הלאה. סיז הבעל דורט אין דר טייבה, יש שם, יש, בעל זה ריקוד, משהו כזה. בעל זה מסיבה. נשף, מסיבה בתיבה. נכון. יש שם נשף בתיבה, כן? אונה שרקלכר, הווילדר, והיא, המסיבה הזאת היא מפחידה פראית. לא, שרקלכר פה זה נוראית. נוראית, אוקיי. נוראית, הווילדר, מסיבה פראית. פראית. הם חוגגים, הנשבותה, הסיטרא אחרא, הלא טובים. כן. לא, אני חייב עכשיו לעבור, סליחה, למשהו בעבודה שקוראים לי. אוקיי, אז בבקשה, יהודית לא יכולה לקרוא, נכון? רוצה רק לשמוע, נכון? שאלתי. יהודית, את שומעת? הושתקתם? לא, אני פשוט באמצע טיפול, אני לא יכולה לדבר. אוקיי, בסדר. אז אנא... רגע.
בית הבא. יאיר, אני רואה שאתה מנסה לדבר ולא מצליח. תלחץ על הכפתור Alt שמאלי ו-A במקלדת. הופה. עכשיו שומעים אותי? כן. כן, שומעים אותך. אני אשמח. כן, אני פה. Un Kafeles die Zigeuner von Olam Amet אמס. musizieren und Champagner, Weihwasser und die Rachot kankanieren. כן. זה שורה לא... ראשונה. כן. שורה ראשונה. קפלה די ציגנס. רק רגע. קפלה די ציגנס. אני לא יודע עברית קפלה. מה שאני אומר לך, את צריכה לקרוא את השורה ביידיש יותר טוב. תקראי את השורה הראשונה. כן. Un Kapeles die Zigeuner. כן. זה קפלה די ציגנן. עדיין השורה לא קראת אותה לגמרי טוב. בלה, איך את היית קוראת את השורה הראשונה? Un Kapeles die Zigeuner. אוקיי. Un Kapeles die Zigeuner. אנה, איך היית מתרגמת את זה? כי זה קפלה די ציגנס. אני לא יודע עברית, זה קפלה, זה מוזיק, the band of the Romani. קבוצה של מנגנים, שהם ציגוינר, שהם... כן, ציגוינר, כן. זה... כן, רומנית. צוענים. כן. חבורות של נגנים צועניות. אפשר להגיד תזמורת? אפשר להגיד קפלה זה תזמורת? כן, זה בנד, זה בנד, מיוזיק בנד. זה הרכב קאמרי של מנגנים, כמו קלזמרים, כן? כן, כמו קלצמר, כן, נכון. עכשיו, אנה, שורה שנייה ביידיש. פון עולם אמת, מוזיצירן. כן, את עוד לא קראת את השורה כמו שצריך. פון, מה המילה אחרי פון, אנה? עולם. פון אוילם, עולם בעברית? אוילם. אוילם. אמת. אוילם אמס או אוילם האמס? אוילם אמס, רק אמס. אז חבורות נגנים צוענים, פון אוילם אמס של עולם האמת, זאת אומרת של העולם... כן, עולם באמס, the true. לא, עולם האמת הכוונה לא מהחיים פה, אלא אחרי המוות, כן? מה הם עושים? מוזיצירן. לא כתוב, לא רגע. מוזיצירן. לא מוזיצירן, וו ביידיש. מוזיצירן. כן, מה זה מוזיצירן? מוזישן people. מה זה מוזיצירן? מוזיצירן. אני לא יודע עברית, מוזיצירן, מה זה? תגידי באנגלית. תגידי באנגלית. Music people. This what they play. עוד פעם? This what they are play, the people who play. מוזיצירן מנגנים. כן, מנגנים. זה פועל, it's a verb. אז אותה קפלה, אותם קלזמרים של הצוענים, מנגנים, מוזיצירן. עכשיו, המוזיצירן הזה בנוי ביידיש, כן? לא כתוב שפיל מוזיק, כתוב מוזיצירן, מכיוון שהם קפלה לא יהודית, עושים מוזיקה, אבל מדגישים את העובדה שזה לא מוזיקה יהודית. למה? כי אלה נגנים בסיטרה אחרא, אצל הנשגוטה, כן? בצד השמאלי. שורה הבאה. Un Champagner, Weihwasser. Wie Wasser.
ושמפנייר ויבאסר. with the water, with the מים. as לא, water. את צריכה לתרגם בצורה. וסר זה water. כן, אבל אבל as זה- water. תרגם את השורה. כתוב, un שמפנייר ויבאסר. איך את מתרגמת? וסר זה water. אבל וסר זה המילה השלישית. את צריכה לתרגם מהמילה הראשונה Un and the champagne, כן. וסר. וי. וי. מה זה וי? כמו, זה like. אז מה זה אין שמפניה like water? מה זה אומר? They was drinking a lot. כן. השמפניה זורמת כמו מים, כמו שאת כן. אומרת, הם שותים המון שמפניה. שורה הבאה. ארמון כן. ונדי רוחות. ונדי רוחס. רוחס. רוחס קנקניר. And the קנקן. לא, את קופצת, אנה, למילה האחרונה שאת מכירה. את Un צריכה and לתרגם אונדי די. רוחס. רוחס, it's to move it. לא. מישהו יכול לעזור, אונדי רוחס קנקניר. הרוחות שותות הרבה מהקנקנים. מה זה רוחות? לא, זה רוחות זה גוסט. מתקדשות. זה השדים. הרוחות זה מתקדשות. השדים. אחת הקללות ביידיש, שלמדתי דווקא מאבא שלי, כן? הרי הוא דיבר איתי יידיש, אחת הקללות ביידיש באבא שלי היה מבולין, ולכן הוא דיבר יידיש פולנית, לא כמו האמא שלי שדיברה יידיש ליטאית. אז אחת הקללות שאבא שלי היה רוח זול מיר מסביר, נאמן. איך? ונדר רוח זול מיר נאמן. זוהי קללה אחת, שהרוח אצלנו היו אומרים פרעל דה ריחס, לא רוחס. פרעל די ריחס, כן, לכל הרוחות, אולי זה תורגם לתוך העברית עכשיו, הוא הלך לכל... אבל אבא שלי היה מזכיר קללה, הריך, הוא לא אמר רוח, הוא אמר ריך, הריך אין דיין טאטן סטאטן, שתיכנס רוח לאבי אביך. זה עוד אחת מהקללות. אבל ביידיש הפולני זה אריך. עכשיו, אונדי רוחס קנקניר, הדמיון של שלמה מפותח, אבל לא קשור לטקסט. אונדי רוחס קנקניר, רבותיי. רוקדות קנקן. זהו, אני מאתגר אתכם. פרץ, בסוף המאה ה-19, יודע כבר מה עושים בפולי ברג'ה בצרפת, בפריז. מה זה ריקודי הקנקן? זה הקורס ליין של הבנות, לבושות ככה בחצי לבוש, רוקדות על הבמה, כולם בשורה אחת, מרימות רגליים, כן? הפולי ברג'ה, מישהו ראה את הפולי ברג'ה פעם? כן. זה במולן רוז'. יש את זה. מולן רוז', כן. נכון, אז הקנקניר, אם אני לא טועה, זה סוג של ריקוד, איפה שבנות חצי ערומות, מרימות רגליים ורוקדות בשורה. כן, אני לא מומחה לריקודים, אבל פרץ כבר אז, כן? אז לא שותים מן הקנקן שום דבר. קנקניר רוקדים ריקוד לא צנוע, כי הם רוחות, כן? הם בצד הסדרה. יש עוד שורות? לא. כן? עכשיו הביתה, אדם. מה? אני חושב... אולי אני לפני- קצת? אולי אני קצת? למפן. נראה לי שיאיר רוצה לקרוא. בבקשה, לא. יאיר. למפן? פרופסור, דה רוחל, בפולנית זה גם the movement, כן או לא?
לא, רוחות זה דמונס. גוסט, אנה. הגוסט. נכון. מכיוון שהגוסט הוא כולו רוח. כן? הוא לא חומר, הוא לא חומר. כן. טוב, אנחנו לא נכריח את יאיר. הוא אמר שהוא לא רוצה לקרוא. הוא אמר שהוא רוצה, הוא מאוד רוצה. אז בבקשה, קדימה. Pesser Smolle, die Rechoim seinen Knoten und geht an extra Schädel mit der Schere zu die Zöpfen. טוב, תראה, יש לך מיקרופון, אני לא שומע בבירור. שורה ראשונה, תקרא אותה עוד פעם. Lampen 1000 Pesser Smoller. Lampen זה מנורות, אלפי מנורות. לא, רגע, אני עדיין לא קלטתי את היידיש. סליחה, לומפן. את השורה הזאת. לומפן, 1000 פסר שמאלה. פסר. פסר שמאלה. לא, פסר, זה רפה, מאלפי. כן, גם המילה הראשונה, אני לא בטוח שקראת. אדם, איך היית קורא את המילה הראשונה? לומפן. למפן אלא לום. אני אמרתי לומפן. תיקנתי. לא שמעת כמה. שמאלה, die Rechoim seinen Knoten, יאיר, רגע, אני פשוט שומע אותך מאוד עמום. אדם, תחזור על השורה הראשונה כולה. לומפן, טויזן, פסר, שמאלה. רגע, אחד. זה לא טויזנט, אלא לומפן, יש פסיק אחרי המילה לומפן? יש מקף. מפריד, לא מקף. מפריד. לומפן. טויזנט פסר שמאלה. עכשיו יאיר תנסה לתרגם את השורה הזאת. לומפן זה מנורות. טויזנט זה אלפי... לא, רגע. השאלה היא למה יש שם מפריד. מנורות, מפריד. טויזנט פסר שמאלה. תרגום? אני לא יודע. טויזנט זה אלפים. פסר שמאלה, אני לא יודע מה זה. אוקיי, מי יכול להגיד מה זה טויזנט פסר שמאלה? פסר זה חביות. חביות זפת. זאת אומרת, יש המנורות מהירות, ומה שרואים זה אלפי חביות. שמאלה, אני לא יודע מה זה, אבל... זפת. זפת. אבל תראה, שלמה, אתה מתקרב, אבל שוב, אני עכשיו מנסה לדייק. שמאלה. פרץ מתאר כיצד נראה באופן חזותי בקחנליה אצל לילית והשטן. ואז הוא מתחיל לתאר מה רואים. רואים לום. זאת אומרת, רואים ארטיפקטים שמאירים. ממה עשויים הדברים המאירים, מפריד, הם עשויים מ1,000 חביות זפת דלוקות. דלוקות זה אני אומר. זאת אומרת, מכיוון שאנחנו בסטרא אחרא, בצד של הלא טובים, המנורות שלהם זה חביות זפת שחורות דלוקות שמתפקדות כלומפן, כמנורות. שורה שנייה, יאיר. ורשויים זיין קנויטן, הרשעים קשורים. רגע, קראת את כל השורה השנייה? כן, die Rechoim seinen Knoten. אוקיי, תרגום. הרשעים קשורים. לא. מה זה קנוית, רבותיי? פתילות. פתיל, שאתה שם בתוך שמן או בתוך דבר בוער, כדי שהוא יבער הפתיל ויעיר. אז היא רשויים,
הרשעים הם הפתילים שתקעו אותם בתוך חביות הזפת, והדליקו אותם. הרשעים מאירים. זה תיאור של הסדרה אחר, רבותיי, זה לא משהו רגיל. אז הרשעים מאירים את הסביבה. שורה שלישית. unescate an extra schedel. מה זה שדל? אני לא יודע. אדם, תחזור על השורה כדי שיקלוט את כל היידיש. unescate an extra שדל, או שדל. שדל, שד קטן. unescate an extra שדל. יאיר, אוקיי. מתאשר zu die לא, השדל. זה שאתה מבין זה לא מספיק, אתה בקהל עובד, כן. מתאשר zu die Zehntel עם מספריים לציציות. הוא נסגית an extra שדל. מתאשר extra שדל עם שד קטן, מתאשר zu die Zeiten עם מספריים לציציות. לא. מה זה הסגית an extra שדל? סליחה? איך אתה מתרגם את השורה? אקסטרה שדל. והולך עוד שדון קטן. לא כתוב עוד. והולך שדון קטן, פרץ מתאר סצנה שמתרחשת. יש 1,000 חביות, כן? שהם מתפקדים כמנורות. תקוע בתוך חבית, בכל חבית רשעים שהם פתילים. ואז הולך לו שד אקסטרה, כן? זאת אומרת, מין נוסף. ומה הוא עושה? שורה הבאה. מתאשר zu die Zeiten, עם מספריים לציציות. הוא ניגש, מתאשר, הוא ניגש עם מספריים, zu die Zeiten, כתוב, כן? הציציות. הוא ניגש ציציות. רגע, טויטן או קנויטן, איך כתוב? צויטן, ציציות. מה אומר המילון, מה זה צויטן? ציציות. ציציות? רגע, שומעים אותי? שומעים אותה, אתה אומר ציציות, מה אומר שלמה? קצוות. לא הבנתי את המילה. קצוות, קצה, קצוות. קצוות. השד כנראה הולך להדליק את המנורות האלה. שורה הבאה. אבל למה שרל? שרל זה מספריים. נכון, הוא כנראה, בואו נראה את השורה הבאה. אולי יש שם שינוי לשרל. is לילית. מה השורה הבאה? ביידיש. Und die Königin ist Lilith, Lilith. In die Augen... רגע, השורה הזאת, אדם, תקרא אותה, שנשמע עד הסוף, ברור? רגע. השורה הרביעית. כן. מתאשר zu die Zeiten. כן. השורה הבאה. השורה הבאה זה כבר בית אחר. Und die Königin ist Lilith. אוקיי, תתרגם. Und die Königin ist Lilith. והמלכה היא לילית. שורה הבאה. In die Augen und sie blitzen. ובעיניים זוהרות. לא הבנתי את השורה ביידיש. In die Augen, מה? חוד זה בליצן. יש לה ברק. בליצן. יש לה ברקים. לא ברק, אלא ברקים. בליץ אחד זה ברק אחד. הרבה ברקים, בליצן. זה כתוב בליצן. בעיניים יש לה ברקים. אז יש לנו עכשיו שתי סביבות בסטרה אחת. יש מכינים את המנורות, שד קטן ניגש עם מספריים, ממול יושבת לה המלכה לילית
ובעיניים יש לה ברקים. שורה הבאה. Und Small tragt ihr lange. היא לובשת אותה. רק היא לובשת אותה או סוחבת אותה. אני עוד לא קלטתי. שמאל זה כבר לא. טרוקט, מה זה טרוקט? זה לובשת אותו או סוחבת? לא, שמאל זה לא לילית כבר, זה מישהו אחר. סמאל, זה לא שמאל. סמאל. סמאל. טרוקט. זה שם של שם. סמאל, טרוקט. טרוקט אירלנגה. לא הבנתי את המילה. אדם, איך אתה קורא את זה? וסמאל טרוקט? טרוקט אירלנגה שלפה מיט ברבנדר שפיצן. או, וסמאל טרוקט נושא, כן, טרוקט סוחב. עיר, איך זה ביידיש? נושא של... לנגה מה? לנגה שלפה. לנגה שלפה. מה זה שלפה, רבותיי? שלפה זה סחבות. לא. He couldn't see. שלפה, it's couldn't see. מה את אומרת? He couldn't see, לא יודע. לא. רואה. בשמלות חגיגיות, במאה ה-19, ואולי גם במאה ה-20, הסמלה החגיגית היא כל כך ארוכה, שהיא נסחבת על הרצפה, כן? השלפה זה מה שנסחף, שלפן זה לסחוף, אבל זה מודה, אני לא ראיתי את זה, אולי זה שובל הסמלה? נכון, אז השטן, הם הרי בחגיגה, אז השטן נושא את השובל של סמלתה, מה עוד שם בשורה ביידיש? אירלנגה שלפה, את השובל הארוך של החגיגה של לילית, ברבנדן שפיצן. רבותיי, גבירותיי, צריך להכיר מודה של בגדי נשים. השובל, יש לו שפיצן, יש לו קצוות ברבנדן. זה כבר מודה הייקוטור, כן? זה כבר חייטות גבוהה. מי יודע מה זה הברבנדן שפיצן עם קצוות? זה כנראה עיר ששם היו תופרים בגדים כאלה. מישהו יודע מה זה ברבנדן שפיצן? זה ברבנדן, אבל... ברבנדן שפיצן, כן. אולי במילון של ארכבי יש ברבנדן שפיצן. היא בשיעור יעיל. זה עניין של מודה במאה ה-19, אולי קודם. כן. אנחנו פה נכנסים לתוך מסיבה פראית בעולם של השיידים. שורה הבאה. In der Tür dort steht geschlossen unser Monisch Euphakate. אוקיי. תראו. In der Tür, בדלת, dort steht geschlossen שהיא נעולה. לא. In der Tür dort steht geschlossen. geschlossen זה לא נעול? אתה לא יכול לתרגם מילה בלי ההקשר שלה. השאלה, מה הן שתי השורות הראשונות? In der Tür dort steht geschlossen, מה עוד? unser Monisch Euphakate. המוני שלנו בשרשרת. geschlossen. נעול על שרשרת. נעול על שרשרת. עכשיו אני הבנתי. לא של הדלת. ברגע שאתה מתרגם מילה ללא הקשר, לעולם לא תבין משפט. הבינותי עכשיו, תודה. דיר דורט, בדלת שם, steht geschlossen unser Monisch Euphakate. עומד נעול על השרשרת המוניש שלנו. השיידים ניצחו את בן התורה, והם מביאים סוף, כן, למלכות התורה. שורה הבאה. Und man legt schon an a fire
Und die Spieß ist euch schon gereist. אדם, תקרא גם אתה את השורות האלה. Un melegt schon ohne Feier. אוקיי, איך נתרגם, יאיר? מלegt schon ושוכבים שם בלי... לא, אתה לא יכול שוב. מילה בודדת. מהו הפועל פה, בשורה הזאת? מלegt? לא, זה רק חצי פועל. מלegt schon. לא, שוין. אונלייגן. של פועל. אונלייגן. מה זה אונלייגן ביידיש? להכין... מי יכול לעזור? אונלייגן, כאשר רוצים להבעיר אש. שמים אחד אחרי השני חתיכות שיבערו של עץ או של זרדים. אונלייגן, לייגן זה להניח, אבל אונלייגן זה לשים ערימה של חומר בעירה. מלייק שטיין און, מעמיסים, כן, עצים או חומר בעירה, ארוך. שטיין און הפייר, מכינים אש על ידי זה ששמים חומר בעירה בתוך כנראה החביות, שבהם תקועים הרשעים, כן, כמו פתילים, והשד הקטן עם המספריים ניגש כנראה לשם, ועכשיו נראה אם יש תפקיד למספריים או לא. שורה... אחרונה. כן? Und die Spieß ist euch schon great. והחנית כבר גם כמוכנה. אולי זה נכון, אבל אני צריך לשמוע את המשפט ביידיש יותר ברור. אדם... Und die Spieß ist euch schon great. אדם, איך אתה קורא? Und die Spieß ist euch schon great. זהו. Und die Spieß, יאיר חנית. חנית is euch schon great. גם החנית מוכנה. euch זה גם כן. לתרגם במשפט הזה. Und die Spieß ist euch schon great. גם החנית מוכנה. זאת אומרת, יש פה פרפרנליה שלמה, יש חביות עם זפת, יש פתילים שאלה הרשעים, שמים חומר בעירה, ויש גם חנית שהיא גם מוכנה, בשביל המאורע, השיא של הניצחון של הנשגותה. בלה? חזק ונתחזק. למה אתה אומר את זה? זהו, הגיע הסוף של השיר. יפה. ואז הם כמובן ישרפו את עונש ואת הרשעים וכו' וכו'. Finalmente. גמרנו את הפועל. Sehr interessant zu sagen etwas wegen Peretzens, Schädim und Ruches. Okay. Und Bashevis Singers. Okay. Adam will machen einen Kommentar wegen Schädim bei Bashevissen und bei Peretzen. Seid ihr sehr gut, öffnet den Mäul und sagt teure. Ja, das ist interessant, weil Bashevis Schädim seien alle Iden. נכון. Und da, sie seien Avade nicht kein Iden. נכון. בשביס עוד פריידישט die סדרה אחת. Und es ist klar, ich meine, als Bashevis hat getracht wegen Peretzes Schädim, wenn hat geschrieben seine Meises. יפה. אתה טוען שבשביס, זה שהוא הכיר את פרץ זה בטוח, אבל אתה אומר שהוא חשב על פרץ כשהוא כתב על השעדים שלו. ויזוי כן תרבווייזן, איך אתה יכול להוכיח שבשביס משלב את פרץ והשעדים שלו. Voran ein anderer Meise, was heißt Iber Schmeck Tabak. כן. בגלל שמק טבק.
כן, Jo, Auf wem in Peretzen oder jo. Beschäftigung? Peretz ist Meise. פרציס, אוקיי. Jo, es ist wegen der Samech-Mem und kommt da rein zu Arov und will machen etwas zu, als der Rov soll machen sind. Jo, זו זינדיקן. soll sindigen. Ja. Und der Sched weiß nicht, was zu tun, weil der Rov sieht freuen und tut gar nicht. הוא נקוק נשתב זה. Ja, will nicht gucken auf sie. אז hat gemacht etwas zu der Rov, wegen schmeckt Tabak, החוץ dem Stot, auf Shabbos, החוץ dem Tvach Shabbos, dem, wie sagt man? תחום שבת. תחום שבת. ציטה weg dem רוב מחוץ dem תחום שבס? Ja, schmeckt Tabak. Das Okay. ist der Sinn. Und Beschewi Singer hat geschrieben, Asach, wegen Schädim und Ruches. נכון. Und ein von seinen Meises, eine von seinen Meises, sein Meises, heißt Meise Tischewitz. Meise Tischewitz. Ja. כן. Und Peretz, euch hat gehabt eine große Meise. Es ist mehr von einer Meise-Tage, was heißt Bilden von einer Reisgeschichte? Nein. עוד פעם? תמונות מסע. Bilder von Reis... Beschreibung von der Reise ist etwas. Reise-Epis. Reisegeschichte, לא? Reisegeschichte, wenig, ja. אבל מה המילה הראשונה שאמרת ביידיש? Bilder. Bilder von einer Reisegeschichte? Ja. או Bilder von einer Reise? תמונות von einer Reisegeschichte. אוקיי. תמונות של מסע. תמונות מסע. Und die ganze Meise מתרחש wie sagt man? Die ganze Meise geschieht, die korrekt. Geschieht in a Städtel, was heißt Tischewitz. גדול. זה לא זכרתי. גדול, יופי. Ja. טוב מאוד. In Beschewis' Meise עבד der She, der kennt Gemorre und der hat Pilpel. Der steht kein Gemorre, כן? kennt Gemorre, ja. Entschuldig. Ja. Und in dem Sof von der Meise, was ist geschehen? Der Churben. כן. חורבן טישוויץ. Churben מזרח אירופה. מזרח אירופה. Ja. יפה. Wir danken Adamen für seine gelernte Wörter. כן? Und ich will es dir erzählen, wegen Beschewis mit Schäden, בדידי הווה עובדה, כמו שאני אומר תמיד, זה קרה איתי. יצחוק בשוויס זינגר, ist gekommen auf eine Visite in Medina Sisson. Und ist gewesen befreundet mit Professor Schmeruk. הם היו ידידים. ופרופסור שמרוק ist gewesen einer von die Forscher, אחד החוקרים von Bashevises Literatur. Und Professor Schmeruk hat gebracht Bashevissen in מפעל מנדלה wo ich habe gearbeitet. אני עבדתי במפעל מנדלה, was ist gewesen ein Projekt herausgeben alle Ksovim von Mendele Moicherstori auf Jiddisch und auf Hebräisch. 10 Jahre haben wir gearbeitet in dem Projekt in der Nationalen Bibliothek. Ich habe euch schon erzählt, als ich habe gehabt auf dem 3. Stock ein großes Zimmer und ein Tisch, was הלוואי wollte ich gehabt heint. Der Tisch ist gewesen 5 Meter die Länge, אני עבדתי על שולחן של
5 Meter אורך ו3 Meter die Breite. ו3 Meter רוחב, und auf die Wand seinen Gewinn-Polizes מסביב, היו מדפים מלאי ספרים, זה היה מפעל מנדלה, שאני כסטודנט ביליתי 10 שנים בחצי משרה. ופרופסור שמרוק עוד gebracht בשריסן עם מפעל מנדלה. Und demult ob ich sich getroffen mit ihm. Und so wie wir haben gewusst, als Baschewitz wird kommen in Fall Mendele, ist euch gewesen mein Chaver Dr. Arie Pilowski, was hat gelernt mit mir jüdische Literatur in der Universität. Heint ist Pensionär, der Marze von jüdischer Literatur in Haifa. Und wir alle haben gewollt weisen, Bashewissen, wie soll es seht euch der Machsan von der Nationalen Bibliothek. רצינו שבשוויץ יראה אז היה איזה 1.5 מיליון ספרים, היום יש הרבה יותר, במחסן. ist die ganze Amalia, die ganze Gruppe, Baschewitz, Professor Schmeruk, ich, Arie Pilowski, seien mir Arob mit die Treppe im Madrigot von 3. Stock, מהקומה השלישית בספרייה הלאומית, bis dem Machsan, was ist gewesen, unter der Erde. זה היה 3 קומות מתחת לאדמה. Und wenn wir seien gegangen auf die Treppe, אתם מבינים את היידיש? כן, כן. Und wenn wir seien herabgegangen auf die Treppe, eine ganze Gruppe, geht zu Baschewitz, ihr gedenkt nicht, zu mir oder zu Arie Pilowski oder zu Emerson, was hat gewusst, wir seien alle Tage in der Nationalen Bibliothek und wir wissen, was es ist voran in den Machsanim. Und fragt uns, sagt mir, in dem Deposit von der Nationalen Bibliothek seien doch Bücher und Schädling? ככה הוא שאל. וירדנו למחסן, והראינו לו את 3 הקומות במחסן, 1.5 מיליון הספרים. Und dennoch ist gewesen ein Rendezvous, ist gewesen eine Treffung. Alle Talmidim von jüdischer Literatur in der Hebräischen Universität haben sich getroffen mit Bashewissen herum Tischen und es seien dort gewesen Professor Sadan und Professor Schmeruk und die Studenten von Jiddisch und mir hat gefragt Frages Bashewissen. Wer hat geantwortet? Und hat geantwortet. Eine von den Fragen ist, was ihr gedenkt. Eine von den Fragen ist, was ihr gedenkt. Wir haben gewusst in jener Zeit, als es sind da 14 Romanen auf Jiddisch, was Baschewitz hat abgedruckt in der jiddischen Presse in New York, wo seine nicht übergesetzt geworden auf kein Schumsprach und wo seine nicht erschienen in Buchform. Romanen רק בעיתונות, wo seine gelegenen Zeitungen und seine nicht herausgegeben geworden wie Bücher. Und mir, sie gewinnt eine Frage
Freund Bashevis, ihr gedenkt nicht, wer es hat gefragt. Wir hören, als ihr setzt über zusammen mit englische Übersetzer oder die Romanen auf Englisch. Verwas druckt ihr nicht ab die jüdische Romanen auf Jiddisch in Bücher. Verwas springt ihr rüber, lama אתה מדלג auf der jüdische Buchform und ihr setzt lieber gleich auf Englisch. Und die Tshuve von Bashevis neu gedenkt, das ist gewesen in die ohne 70er Jahren, נדמה לי בראשית שנות ה-70, במאה שעברה. אולי בגדנק sein Tshuve ist gewesen, ich setze über auf Englisch gleich von den jüdischen Zeitungen, weil heutzutage meine Audienz seinen Englisch Redendicke. Jiddisch ist da weniger und weniger lernen. Und das hat er schon gesagt, ohne 70er Jahren. Ihr gedenkt nicht, ich meine, es mir hat nicht geschrieben kein Protokoll von der Treffung של הפגישה. זה חבל. Mein Mami hat ihn getroffen, einen Tag, in der Chassana. Auf der Chassana in welcher Stadt? Ich meine, es in New York, aber ich weiß nicht. Okay. Sie hat gehabt ein Schwesterkind, was hat Chassana gehabt mit die Tochter von einem jüdischen Schreiber. Und ist gewesen dort. Und sie hat gesagt, als ist gewesen nicht ein sympathischer Mensch. Das ist Emes. Bashevis ist nicht gewesen ein Mensch zugelosener, wie man sagt auf Jiddisch. הוא לא היה אדם שאפשר היה לדבר איתו בקלות. כן? ist gewesen sehr zentriert, מרוכז בתוך עצמו. אמס. כן. אני זוכר סיפור שקראתי במוסף של הארץ לפני הרבה שנים, סיפור של בשביס זינגר, על אלמנה בשם טויבלה, שבא אליה בן אדם ואמר שהוא שד. טויבלה הוא חורמיצה. סליחה? זה סיפור ידוע. זה סיפור ידוע, ואדם מסביר את השד. כן. טוב, נו. ואני זוכר, אחד הפקים הקטנים והיפים שם, היא מתפלאת איך זה שלשד יש ריח של שום מהפה. טוב, הוא כמובן היה מומחה בעולם השדים. בשביס, לדעתי היא לא מקצועית, כי אני לא כל כך התעסקתי בספרות שלו, שהיא ענפה בצורה בלתי רגילה. בשביס, לדעתי, הוא סופר עם כישרון אדיר, אבל הוא קצת בזבז את הכישרון על תיאור אספקטים, נקרא להם פתולוגיים, בעם היהודי, וזה נורא מצא חן אצל הגויים. ולכן הוא כל כך מפורסם אצל הגויים. ואולי לכן הוא קיבל פרס נובל. אבל כאשר בשביס קיבל פרס נובל, בנאום הנובל שלו, הוא אמר שאילו אהרון צייטלין, חברו, היה בחיים, אז הוא כבר לא היה בחיים, פרס הנובל היה מגיע לאהרון צייטלין. מישהו רצה להגיד? עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אולי נעשה את זה פעם, אבל זה יהיה יותר לצורך הנאה אסתטית מהגודש של הידע של בשביס
בשפת יידיש. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ערב לפני טקס פרס נובל, הייתה סעודה לכבוד מאות, אני לא יודע אם היו אלפי, אבל מאות יהודים יודעי יידיש, שבאו מכל העולם, איפה זה היה? באוסלו, איפה ש... כן? באו שם, הייתה ארוחה חגיגית, ובשביס דיבר ביידיש. והנאום שלו נמצא באינטרנט, וזה נאום בלתי רגיל, איפה שהוא מדבר על לשון יידיש והעושר של השפה, והוא משווה אותה עם השפה האנגלית, והוא עושה את האנגלית כזאת קטנה. רגע, מי מדבר? רגע, מישהו? לא, אני חושב שזה מהרקע אצלי, נשתיק את המיקרופון. אוקיי. והנאום הזה הוא כיום נאום קלאסי על העושר של שפת יידיש, נאום עם הומור, אנשים התגלגלו מצחוק במשך איזה רבע שעה לפחות. מה שם הנאום? אני לא יודע אם יש לו שם, אבל באינטרנט אפשר למצוא, באיזשהו מקום יש לי קלטת עם הנאום הזה. הוא שודר ברדיו בישראל. מה? זה נמצא ביוטיוב, אני אמצא את זה, אני אשים את זה עכשיו בצ'אט. כן, וגם, זה יהודית, וגם שלחתי לך את הקישור לסיפורים שמוקראים ביידיש מאוניברסיטת חיפה. כן, אני קיבלתי, נכון. קיבלתי, אבל הזמן, אתם יודעים, ליום יש רק 24 שעות, אבל שמתי את זה בפולדר אצלי. זה מומלץ לחברים, כי זה באמת נורא נוח לשמוע. כן. יהודית, אולי תשלחי את זה בקבוצה? רגע, מי שרוצה לשמוע הקראה טובה של ספרות יידיש, אז אולי אדם יוכל להפיץ את זה באימייל של כולכם. כן, אדם תפיץ, בבקשה. בבקשה. אדם תפיץ, כי אני עם הסלולרי, אני לא כל כך יכולה לגשת למחשב. יחבל. אוקיי, כמה זמן יש לנו? 18 מינוט. 18 מינוט, נכון. אוקיי. שלמה, אני לא שוכח, ולפעמים אני מעלה שלא אשכח, שבאחת ההזדמנויות שאנחנו נהיה בין תוכניות וכולי, אנחנו צריכים לגמור את קרפינוביץ' שלך, כן? אני לא שוכח את זה. אני משתוקק, כי אני מאוד אוהב אותו. כן. ואתה יודע מה? במקרה יש לך הטקסט עכשיו? כן. כן. אז אולי ב-18 דקות האלה, לפני שנעבור ביום שני הבא לפרץ שתכננו, או ניש נוכח, זה סיפור אחר, אולי ב-18 דקות האלה נמשיך עם קרפינוביץ'. אני לא יודע להעלות את הטקסט כך שכולם יראו. אז יש לי איזושהי הערה בעקבות המפגש הקודם, או אחד המפגשים המוקדמים. כן, מי מדבר? יהודית? מדברת יהודית, אני מאוד קשה לי לדבר, אני מקווה שאתם שומעים. לא, יש לך קול דומה לבלה, אז אני מתבלבל. כן. אני עוסקת, אחד הדברים שאני מנסה לחקור בו זה את האווירה במועדון הסופרים בתלמודשקה 13. לומצקה 13. כן. ולחשוב איך הם עשו את הבחירה של 16 האנשים שקיבלו אפשרות להימלט משם ביחד עם הממשלה הפולנית הגולה. זה סיפור מאוד מאוד מעניין, הדוד שלי היה שם גם. אוקיי, אני עוצר אותך ואומר, יש לפחות 2 ספרים על לומצקה 13. כן, אני יודעת, לפחות, כן. ויש זיכרונות, של בשביס. כן, כן, כן. את יודעת. כן, כן. מדובר על השבוע הראשון של המלחמה,
שבו נמלטה הממשלה הגולה מוורשה, וביחד איתה הרשו לנציגי תרבויות שונות, והקצו שם 16 מקומות לסופרים יהודיים. עוד הערה, מי שעסק בזה, נדמה לי, זה פרופסור נתן כהן. נכון. הרשימה עמדה על 60 איש והייתה אמורה להצטמצם, כשסוכמה הרשימה, קמה אחת החברות, נשים היו מעט במועדון, אחת מהן הדודה שלי, וגם זה לכן מעניין אותי. אבל תגידי, לא נשכח. ניימן, הינדה ניימן. אבל קמה אישה אחרת, לא היא, אני לא זוכרת, רחל שמה הפרטי, רחל, תכף אני אזכר, ואמרה... לא אוירבך. כן, רחל אוירבך. רחל אוירבך. אמרה רחל אוירבך, ואמרה, כיצד ייתכן שאנחנו מוצאים 16 סופרים ועיתונאים, ואין ביניהם אף אישה אחת. וואו. מה ענו לה האנשים? מה? על פי היכרותנו את תרבותם של הגרמנים, אין הם צפויים לפגוע בנשים. זוהי תרבות שמכבדת נשים, ולכן הנשים אינן בסכנה בשלב זה. יהודית, יש לי הערה לזה. זה בדיוק מה שחיים גרדה חשב בראשית המלחמה, כאשר אחרי שבוע של הכיבוש הנאצי, הוא התחיל לברוח עם אשתו ואימו ברגל לכיוון ברית המועצות, וכאשר אשתו ואימו לא עמדו במאמץ הפיזי, הוא אמר להם, אם אתם לא יכולות להמשיך ואתם רוצות לחזור, הוא התיר להם לחזור כי הוא אמר, הוא כתב על זה, אני מניח שהגרמנים לא ייגעו בכם. גם גרדה חשב בהתחלת המלחמה. אנחנו מדברים על 5 בספטמבר. המשפט הזה נאמר כן, בהתחלה, כן. זאת אומרת, הייתה רוח כזאת, שאנשים עוד לא ידעו מה זה נאצים. כן. Und ich meine, dass in der ersten Weltmilchome, als die Deutschen seinen Gewinn die Musserdicker Menschen. In dem ersten... Mussermenschen, זה אתה אומר. מה שאדם אומר עכשיו, יש לו אישור גם מבחינת הביוגרפיה שלי. אני שוב אומר, בדידי הווה עובדה. הסבתא שלי, בובי חבליה, סיפרה לנו, הרי היא גרה איתנו בבית, היא סיפרה לנו שכאשר הגרמנים נכנסו לעיירה שלה במלחמת העולם הראשונה, הם התייחסו בהגינות. הם רק ביקשו אוכל או דברים כאלה, הם לא נגעו לרעה. אבל יש עדויות אחרות, אבל הן מיעוט והן לא ידועות. אחת האסיסטנטיות שלי הייתה, היא כבר לא, אבל היא הייתה המורה למוזיקה של אשתי, ומורה למוזיקה של הילדים של מרים טרין, איך שכחתי, איך יכולתי לשכוח את שמה. טוב, אני אזכר. היא סיפרה שהסבתא שלה בווילנה, סיפרה שכאשר הגרמנים נכנסו במלחמת העולם הראשונה, הסבתא שלה סיפרה שהם הקימו מחנה ריכוז וריכזו יהודים והתייחסו אליהם לא כמו בשואה, אבל הייתה גם התנהגות שהיא לא ידידותית. כן? אבל זו עדות של הסבתא של
אחת האסיסטנטיות שלי מווילנה, וזה לא נכתב, או אולי היא כן אמרה לי שיש איזה זיכרונות באיזשהו מקום. מה זה הקולות האלה? סליחה. להעיר משהו, סליחה. כן, בבקשה. במלחמת העולם הראשונה, המוני יהודים שירתו בצבא הגרמני, כולל מפקדים, קצינים וגנרלים. יש אגב סיפור של אביגדור המאירי, שבזמן במלחמת החפירות יצאו מהצד הרוסי ומהצד הגרמני יהודים, אמרו יחד, התפללו יחד, חזרו והתחילו לראות אחד בשני. יפה. ודר טונקלר, ההומוריסט הגדול שלנו ביידיש, יש לו הומורסקה באותו עניין, שחיילים משני צידי השוחות, כן, היו נאספים ועושים מניין. זה נכון. זה נכון. כבר לא נספיק להעלות את קרפינוביץ' היום, אבל לא נשכח אותו. כמה זמן נשאר לנו? 7.5 דקות. זה 10 מינוט. כן. אוקיי, אולי יכולה לנצל, לשאול עוד כמה שאלות התרגומים שלה של נדיר. דרך אגב, על מוישה נדיר, כן, למה אני לא מצדד באלה שאומרים שהוא ההומוריסט הכי טוב, ואני אומר שדר טונקלר הוא הכי טוב. ידוע, כן, הוא היה הומוריסט נדיר, אבל הוא בתקופה מאוד מוקדמת עזב לארצות הברית, ולכן הנושאים של ההומור שלו אינם מלווים את יהודי פולין בשתי מלחמות העולם, זה אחד. זאת אומרת, הוא לא משקף את יהדות מזרח אירופה בשתי מלחמות העולם, ובית, אמרתי, הוא קצת יותר פריבולי, זאת אומרת, יותר שטחי, ואחת הבדיחות הידועות עליו, זה שנדיר מספר סיפור איפה שדופקים בדלת אצלו, ונכנסת בחורה צעירה, מושיטה לו את הידיים, ואומר, מוישה, נדיר. אוקיי, בדיחה מפולפלת. אני סיימתי עכשיו לתרגם את אחת ההומורסקות של טונקלר. איזה? אשתי תמיד צודקת. מתדפיס הרויף. כן, ברוב, כן. כן, אשתי תמיד צודקת. זה היה, הסיפור הוא סיפור מאוד קרי והומורסקה נפלאה, אבל המונח... מי מדבר? יהודית. יהודית, זהו. כן. אנחנו עשינו תרגומים של סיפורים שקשורים לרחובות ורשה. מי זה אנחנו? קבוצת המתרגמים בבית שלום עליכם. אוקיי. המתרגמים. אז אני מצאתי את הסיפור הזה והוא מאוד הצחיק אותי. הבעיה שהוא כולל מונחים מאוד אותנטיים שכבר לא קיימים בימינו. הוא משתמש במילים. יידיש אידיומטית. לא רק יידיש, לא, בינלאומיים. שם זה בעיקר מונחים של אופנה, שמאוד מאוד... יש לך דוגמה? כן, האישה עוצרת ליד כל חנות בגדים, ומתלהבת מכל מה שהיא רואה שם. אז למשל, ובעלה זה מעניין אותו כקליפת השום. אז למשל המילה מרקיזה. מרקיזה זה חצאית כפלים, זה לא מרקיזה שאנחנו מכירים מזה. או שהיה שם איזשהו ביטוי, דדדם, שחשבתי שזה ג'יבריש. אבל מסתבר שלא, יש לזה משמעות של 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 אישה בצרפתית. וכל הדברים האלה... איך המילה? ביטוי שנשמע דומה לדדם. לא מכיר, כן, אוקיי. דדם. כן.
ועוד כל מיני ביטויים כאלה של... שם זה בעיקר בקשורים לאופנה, אבל אחר כך שניסיתי לתרגם את המריבה על בניית האוהל על קברו של פרץ, ראיתי שאני נתקלת בהרבה הרבה הרבה ביטויים שיהיה מאוד קשה להבין את המשמעות שלהם, כי הם ביטויים שנשכחו. רגע, של מי הסיפור הזה? טונקלר, אני קניתי את הספר שאתה ערכת. איזה ספר? ההומורסקות, כן. כן, כן. רגע, גם אני הבאתי סיפור כזה? לא, אבל גם בספר שאתה הבאת, אני ניסיתי למצוא, אני חיפשתי דברים שקשורים במקומות של ורשה. כן, בעיקר מהיידיש בוק סנטר, מה שאספתי. כן, אז תקחי את המונולוג וייבר קנן שווייגן. זה מדהים. זה על מוכר סדקית בנלפקיס, ברחוב הכי מסחרי של ורשה, שהוא עובד קשה, הוא הלך שבוע לדאצ'ה, בטבע, עם אשתו, ולאשתו יש התקפות של פואזיה, כן? והוא רוצה שקט, וזה משהו מצחיק בצורה... איך זה נקרא? וייבר קנן שווייגן. וייבר קנן שווייגן. וייבר קנן שווייגן. נשים יודעות... של טונקלר? כן. טונקלר, ואשתו לא יכולה לשתוק בכלל. והוא אומר, וייג'ה, ווס רצתה, אני רוצה, כן, בטבע הנעים הזה, והריחות והשקט של הטבע, לנוח. והיא ממשיכה לדבר, ומשגעת לו את השכל, והיא אומרת לו, לא מרמחנה אידיליה. אז הוא אומר, הוא הרי מוכר סדקית, הוא לא מבין בזה, כי אשתו, היא קוראת את המשורר חצ'דרייקים, והוא מילא לה את הראש עם עניינים של פואזיה. אז היא אומרת לו, הווה נעשה אידיליה. אז הוא אומר, ווסית עשה אידיליה. אז היא אומרת, אני אגיד לך, הנה, שב פה על הספסל, כן, שם בגן, איפה שהם בדאצ'ה, שב על הספסל, נשב גב אל גב, אתה עם הגב שלך ואני עם הגב שלי אל הגב שלך. גיבה קוקב דר לבונה, תסתכל על הלבנה ונזוג. וברגע שהיא אומרת לו ונזוג, הוא יודע שמזוג די הגודה, אז הוא מתחיל לדקלם את ההגדה. הלך מעניה, היא אומרת, לא, לא, נורא מצחיק. זה בספר שלך? זה בספר שערכת? כן, וייבר קנן שווייגן. אוקיי. זה משהו very hilarious, ממש. אבל זוגתי שתחיה לא אוהבת את טונקלר, כי היא אומרת שהוא שוביניסט. אצלו אנשים תמיד מופיעות בצורה שמוחה. זה קצת משתמע מהסיפור שסיפרת עכשיו. בדיוק. אבל מכיוון שזה הומור, אנחנו לא מלבישים אידיאולוגיות של ימינו. צריך כל דבר להיות בהקשר ההיסטורי-תרבותי שלו. אוקיי. Ich habe euch geschickt ein Blitzpost. Hat ihr bekommen? למי אתה מדבר? לכולם, לקבוצה. לא אני. אני שקט. סליחה, מה שלחת? הבליטפוסט. בליטפוסט בריף, אימייל. אדם שלח אימייל עם ההפניה יהודית. איך אומרים בקומן? אולי זה לוקח... אני לא יכולה לבדוק. זה יגיע, אם אתה שלחת, זה יגיע. Ja, es ist modne, aber ich habe geschickt, ich meine, es wird bekommen einen Tag. כן, הגיע, נאומו של בשביס זינגר. הגיע. זה הנאום הגיע? הנאום הגיע. אז אם יש לנו עוד כמה דקות, נשמע את ההתחלה, זה תענוג צרוף. תשלח בבקשה גם את הקטעי קריאה.
Was für קטעי קריאה? פון ומן? פון מוניש? לא, מאוניברסיטת חיפה. צואלמן. כן. כן. אנחנו יכולים, אם אתם רוצים, ביום הבא, כדי להתחיל לשמוע את בשביס קצת, את הנאום שלו בסעודה ביידיש. מה הוא עשה, לדעתי, הוא לקח את סטוצ'קוב, עם כל הסינונימים, והוא בנה נאום מבריק. על נושאים שונים ביידיש, כל הסינונימים, כל המילים הנרדפות בנושא מסוים. והוא בנה נאום הומוריסטי שאין טוב ממנו. Ich habe getan, ein Taus, entschuldige, ich habe geschickt euch etwas anderes von YouTube. ראית. אני ראיתי, אתה שלחת משהו של סימפסון. כן. אני מצטער, אני אשלח לכם את הטקסט הנכון עכשיו. כן, אנחנו סיימנו, זה כבר 7:30. אני מודה לכם על ההשתתפות ועל ההקשבה, ויום שני הבא ב5:45, אם רוצים לקשקש ולנצל זמן לפני 6, אז ב5:45 ניפגש ביום שני. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב.